היום הזה חזרנו, שנה חלפה מאז פיגוע הדריסה בטיילת בשכונת ארמון הנציב בירושלים, פיגוע בו נרצחו 4 חיילי צה"ל, סגן שיר חג'אג', סגן משנה שיר עצור, סגן יעל יקותיאל וסגן משנה ארז אורבך. היום נערך טקס לזכרם, ואנחנו עם משה אורבך, סבא של ארז. משה, שלום לך. שלום וברכה. משה, אנחנו תופסים אותך זמן קצר לפני טקס 10 עלות מהאנדרטה לזכרם של נרצחי הפיגוע. שנה אחרי, תאר לנו את התחושות ביום הזה. זה מרגש שכל פעם, כל דבר שעושים לזכרם, זה עוד נדבך בזה שכולם זוכרים את ארז ואת השלושת הבנות, ואנחנו מוכרים את כל מי שעוזר לנו לזכור אותם. אתה יודע, בעיסוק המרובה שלנו, הישראלים בשכול, לצערנו אנחנו רגילים לשאול איזה בן הוא היה, איזה אח הוא היה. אנחנו פחות שומעים את השאלה איזה נכד הוא היה. הוא היה נכד, ילד מאוד מאוד צנוע וענב, ואת האמת שרק אחרי האסון אנחנו התחלנו ללמוד ולהבין איזה בחור ענק ארז היה. אנחנו מוצאים כתבים שלו, אנחנו שומעים מחברים, מאנשים שלימדו אותו ולמדו איתו, כמה הוא היה בחור מיוחד וכמה שהוא השפיע על אנשים. ואנחנו שמחים שעכשיו המורשת הזאת שהוא השאיר ממשיכה להשפיע על אנשים. אתה יודע, זה מדהים מה שאתה אומר, כי אתה אומר, המעגלים הרחבים יותר מחוץ למשפחה לימדו אתכם בשנה מאז האסון עוד דברים על ארז שאתם, האנשים הקרובים לו, לא ידעתם בעצם? ממש לא ידענו. ארז היה בחור צנוע מאוד, שקט מאוד, ואת הכל הוא עשה בעוצמה, אבל בעוצמה שקטה. וככה כשהוא היה בצבא, וככה שהוא היה בקורס קצינים, כשהוא היה בישיבה, בכל מקום שהוא נגע בו, הוא נגע באנשים, הוא נגע בכל מי שהוא נפגש איתו, אבל הכל היה בצורה מאוד שקטה, ואת האמת שזה מדהים לשמוע עד כמה הנוכחות שלו הייתה עם כל השקט שלו. משה, כל פיגוע הוא פיגוע נוראי, על אחת כמה וכמה פיגוע כזה שהוא מתועד, מצולם, וגם הדיון שבא אחרי הפיגוע בשאלת התפקוד של החיילים, כמה זה השפיע, כמה זה השליך על האבל שלכם, על הקושי להתמודד עם האסון הזה? אנחנו לא שופטים אף אחד בזמן מעשה. החוכמה הגדולה היא להגיד תמיד, הבן אדם הזה לא עשה נכון, וזה, אנחנו חכמים כשאנחנו לא נמצאים במוקד של העשייה או במוקד של המקום. אני לא חושב שנעשה פה משהו לא נכון. רצה הקדוש ברוך הוא, וקרה מה שקרה. כן. משה אורבך, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, וערב טוב. תודה.